שלום ילדים מתוקים, מה נשמע? אז אנחנו בסרטון של יצירה, והיום אנחנו נכין זחל. אז מה אנחנו צריכים בשביל הזחל? אנחנו צריכים גליל נייר טואלט. אם רוצים זחל ארוך אז עדיף 2, אם לא מספיק 1. אפשר גם את הגליל של הנייר מגבת שהוא ארוך יותר מי שרוצה. אנחנו צריכים צבעים. מי שיש פנדה זה אחלה, צבעים עבים זה גם טוב, אם לא אפשר גם עם טושים זה בסדר, אפשר גם בלי, זה פשוט תהיה זחל קצת לא צבעוני. אנחנו צריכים מהדק, אוקיי? אתם יודעים, בגן למדנו איך משתמשים במהדק, אתם יכולים, זה בסדר, מספריים, כמו תמיד, ואם יש מנקה מקטרות זה אחלה, אם לא אפשר קש, ואם לא זה ולא זה, אז אפשר פשוט דף. אז אנחנו מתחילים. קודם כל אנחנו גוזרים את הגליל לפסים. אוקיי? פסים, אתם רואים? אני גוזרת פס. כמה שיוצא, שלא יהיה דק מדי, שלא יעבה מדי, תראו בערך את הגודל, אוקיי? והנה יצא לי בערך 4 פסים מן גליל אחד. אם יצא דק יותר, עבה יותר, זה לא נורא. יש לנו פה כאלה, אתם רואים? אני קצת מחזירה אותם לצורת עיגול. גם את הגליל שאני אמרנו שאני רוצה ארוך יותר, אבל אתם יכולים גם רק אחד, כל אחד מה שרוצה. אוקיי, עכשיו, אתם לא יודעים, יש לנו פה הרבה גלילים. עכשיו כל אחד מהם, אני צובעת, אפשר כל אחד בצבע אחר, אפשר רק בשני צבעים, אפשר דגם, מה שרוצים. אני מתחילה לצבוע, אוקיי? אני צובעת, אחד בדום. זה לא יצא, עכשיו בגלל שאני עושה מהר, זה לא יצא צביעה כזאת יפה. אני מדגימה לכם רק ככה, אני עכשיו אעצור ותכף תראו שהכל צבוע. אז עכשיו צבענו, הילה עזרה לי פה לצבוע את כל העיגולים, הם צבעונים. ואנחנו עכשיו מתחילים לחבר את העיגולים אחד לשני, כמו שאמרתי, בעזרת המהדק. אני מהדקת אותם פשוט אחד לשני בפנים, רואים, צריכים לראות, הופ. אני מהדקת, אחד, הנה, התהדק לי, כבר חשבתי אולי אין סליקות, אבל היה. בסדר, אני מהדקת אותם אחד לשני, הופ. בסדר, עכשיו, לי יש אחד ארוך מאוד, אמרתי לכם כי גזרתי 2 גלילים, מי שלא רוצה את כל הגלילים לא חייב כמובן, אמרנו אפשר גם זחל קצר יותר, או להכין 2 זחלים, בסדר? לי יש זחל ארוך מאוד, שימו לב איזה זחל ארוך. עכשיו, אמרנו אנחנו רוצים עיניים בקצה, אז אנחנו פשוט גוזרים 2 חתיכות מהמנקי מקטרות, שוב אני מזכירה, אפשר עם קש, אפשר עם ניירות, אפשר גם בלי מחושים, זה לא נורא. סליחה, אמרתי עיניים מקודם, מחושים התכוונתי. וגם אותם כמובן אנחנו פשוט מהדקים פה מקדימה. הופה, 1 ו2. ויצא לנו זחל. אני מחכה לתמונות שלכם, שגם אתם הכנתם זחלים. יום נעים.